תראי, נראה לי שתמשו פה בסקלפל משהו תוצרת ציון. לא, תורידו בעריכה, זה לא... ובכן, מדובר פה באתגר לא פשוט, אבל אני מאוד אוהב אתגרים. תראו למשל את סוניה, בת 70. 68. ובכן, לענייננו, אז המייק אובר שעשיתי לחשבונית של סלקום כדי להפוך אותה לדיגיטלית ואינטראקטיבית. טוב, מה בפיתה? התחלנו עם מתיחת פנים כדי שתראה פחות כמו חשבונית ויותר כמו אפליקציה. יאללה, איזה באסה, נשאר לי רק עוד ג'לי אחד. טוב, פריוסט אלווייטור, עשינו הצהרת היקפים דרמטית. אוקיי. כדי שתוכל להיכנס לסמארטפון הכי דק. כדי שכל לקוח יבין אותה בקלות, עשינו השתלה של בויות הסבר בולטות. מה זה? למה כזה קטן? 400 CC נגמרו בשבוע שעבר. למה? אודישנים לריאליטי חדש. הוספנו נציג שירות כדי שיוכל לענות על שאלות ישירות מהחשבונית. הנה תומר, הוא יודע לתת שירות. ההליך לא היה פשוט, אבל... הסתיים בהצלחה. עבודה מצוינת, אפשר לסגור. דוקטור? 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 סוניה? דוקטור? טוב, די. מהיום החשבונית שלנו דיגיטלית יותר, ברורה יותר ונוחה יותר. וכן, גם הרבה יותר יפה. למעבר לחשבונית החדשה, לחצו כאן.